שלום וברכה למאזינים היקרים. על רקע הניגון הנפלא הזה, ניגון שראשו מגיע השמיימה, ניגון הנקרא התעוררות רחמים רבים. את הניגון הזה מאוד אהב רבי ישראל בעל שם טוב. מי שחיבר את הניגון היה תלמידו, רבי יחיאל מיכל מזלצ'וב, שהיה ממסדרי הניגונים לפני הבעל שם טוב הקדוש. עם הניגון הזה אדם יכול להגיע מעלה ולהעפיל בהתקשרות והידבקות לבורא. אדם יכול לצאת מהמצב שלו ולהתרומם בעין ארוך ממה שהוא היה יכול אילולא הניגון. הניגון הזה מגביע ומרומם. אפילו הבעל שם טוב הקדוש, לפני הסתלקותו, ביקש שינגנו את הניגון הזה, ועל רקע הניגון הזה, הבעל שם טוב, רבי ישראל בעל שם טוב, בן רבי אליעזר והצדקת שרה, עלה בסערה שמיימה. אבל לא לפני שאמר הבעל שם טוב על הניגון הזה, מבטיח אני לדורותיכם, שמתי, היכן ומי שינגן את ניגון התעוררות רחמים רבים, אזי בכל היכל שרק אהיה אני אשמע, הצדיקים שומעים. מי שמדמה שהוא נמצא כאן והצדיקים נמצאים שם, אינו אלא טועה. הצדיקים בשמיים שומעים את הדיבורים, מקבלים את הידיעות מי מנגן, מתי מנגן. והבעל שם טוב אומר שהוא מבטיח שמי שינגן את הניגון הזה, שידע לו שישנם מלאכים שמביאים ידיעות ובשורות לנשמות. אותם מלאכים יעבירו לי שפלוני שר את השיר הזה ומנגן אותו, ואני אצטרף אליו. ואני, אומר הבעל שם טוב, גם הנגן והעורר רחמים רבים על בעלי תשובה שמנגנים את הניגון. הרבי צמח צדק היה מנגן את הניגון הזה בזמנים הרציניים בתפילתו. גם הרבי הרש"ב אמר על הניגון הזה פועל פתיחת הלב. הניגון הזה כולו געגוע ותקווה. כולנו מתגעגעים, כולנו בתקווה שבעזרת השם בקרוב תחזינה עינינו, ויבנה בית המקדש ונראה את המשיח ואת הבעל שם טוב הקדוש. עד לאותו רגע של הגאולה שכולנו מצפים, יש לנו דרך להתחבר לבעל שם טוב, לגרום שמלאכים יעלו למעלה ויספרו לבעל שם טוב שבמקום פלוני יהודים שרים את הניגון שלו, וזה יגרום שהבעל שם טוב בעצמו ינגן ביחד עם המנגנים. אנחנו מביאים את הניגון לכל העם ישראל, שכל אחד ואחת שהניגון הזה פוגש אותו, שידע דבר אחד, וזה בהשגחה פרטית. אדם לא שומע את הניגון אם לא נקבע משמיים שהוא ישמע את הניגון. אם הניגון הזה פגש בך, דע לך שהוא שלוח לך משמיים. ידוע שהבעל שם טוב הקדוש אומר שאפילו עלה נידף ברוח זה השגחה פרטית. הוסיף תלמידו המגיד ממזריץ', לא רק שהעלה שנופל ואף ברוח הוא השגחה פרטית, אלא גם האופנים איך הוא מסתובב עד שהוא מגיע לקרקע, זו השגחה פרטית. אם לעלה יש השגחה פרטית כזאת, הרי שהניגון הזה הגיע עליכם השומעים בהשגחה פרטית. הבה ננגן את הניגון, נגרום לכך שהבעל שם טוב, אוהבם של ישראל לדורות, ינגן איתנו ביחד ויעורר עלינו רחמים מרובים.